שלום לכולם חברים, כאן איתכם ינון מושגות, ברוכים הבאים ללימוד מסחר תוך יומי, לא לספק את שירותי ההכשרה בלימוד בלבד. אנחנו כ-10 דקות לאחר הפתיחה. מניה בשם NYFT פתחה היום בגאפ, שתי נרות עולים ויש לנו פה 6-7 נרות יורדים. יש לי פה ללא ספק פה עסקה בתמיכה, לכן אני ארצה לקחת פה את העסקה הזאת. הנה אני מקבל גם פטיש, ככה זה נראה שזה הולך לסגור כפטיש. הנה יש לי פטיש, אני צריך לקנות אותה מעל 16.92. למה זה שם לי פה כזה גבוה? אני כרגע ממתין קבל אישור לפטיש. עדיין אין אישור לפטיש, אז אני פה גם כן עסקה. נראה את אינבקס, לא משהו. הנה נכנסתי. קיבלתי אישור לפטיש, בוא ניתן 10 סנט למעלה. הנה 10 סנט למעלה וסטופ לוס של 10 סנט למטה. כלומר אם המניה תרד ל-16.85 הרי אני מפסיד $100, ואם היא תעלה ל-17.06 אני אקח את $100, כרגע העסקה נעולה. צריך פשוט רק להמתין, לראות האם נרוויח כאן. ניתן לזה עוד דקה שתיים.
רק הרגע לא טוב. קרב לסטופלוס, והנה זה פגע בסטופלוס, העסקה הפסידה 100 דולר. והייתי מילימטר מהטייק פרופיט, כן? ראינו את המילימטר מהטייק פרופיט, בסוף העסקה הולכת, לא נורא. עדיין אני חושב שזה צפוי לעלות. אני אמצא משהו אחר ברובינוד, איזשהו פטיש אחר מעניין, אולי ב-GME. או, GME כרגע מעניין. לא פרצה GME. NYFT עדיין מעניין, עוד פעם היא מייצרת לי פה פטיש. פעם נראה שזה הולך לעלות, אבל לא יודע, המניה הזאת אולי קצת טיפה בעייתית. רוצה למסור עוד עסקה. הנה ג'ימי עכשיו פורצת. בוא נשים סטופלס בטיק פרופיט. רוב המהירות של GME, לא יודע אם אפשר לשים סטופלוס בטיק פרופיט כל כך מהר. הנה היא קפצה, לקחתי את הפריצה. למעשה יש פה פריצה מאוד פשוטה, מניעה ב... עלייה ופרצה, הצלחתי להרוויח 150 דולר ו-LYFT הפסדתי 100 דולר, בסך הכל אני, הנה ואני סברתי שהיא תעלה, אני ידעתי שהיא תעלה, היא נתמכת יפה, חבל שהסטופ ככה הוציא אותי, אבל סך הכל גם יום כזה קשוח הצלחתי איכשהו לסיים אותו ברבע, אולי גם פייפל מעניינת, אני רואה שעולה 4% ופורצת יפה, לא יודע, אני לא אוהב את המניה הזאת. ימי עולה דווקא יפה. ימי ממש מניה מאוד חזקה בימים האחרונים. נחזור לאנבקס, לא, אנבקס לא נראה טוב, אולי רובינוד, גם רובינוד גם לא נראה טוב, GME יורדת, סוקסס, פלנטיר דיווחה על חוזים, זה עולה קצת היום. הנה יש פה פטיש, אני רוצה לקחת פה עוד עסקה 134.25. אני ארשום 23 ושיתפוס לי את זה בזמן ולא יקנה לי את זה כמו בקודמת. בואו נראה אם אני אקבל אישור לפטיש, אני רוצה להיכנס לעוד עסקה ב-GME. נשמח הפטיש.
כמו שאתם רואים, אין אישור לפטיש, אולי זה יותר נכון איש תלוי, ותראו את המניה שצפיתי שהיא תעלה. בואו נסכם פה את הטעות, למה הפסדתי פה 100 דולר? נכנסתי כאן, הסטופ שלי היה כאן. אז אם הסטופ שלי היה בנמוך של הפטיש, כמו שצריך להיות, ולא ככה להחליק, לא היה מוציא אותי פה. אלא הייתי מרוויח והפטיש הזה כן עבד והעסקה הזאת כן עבדה. אז פה הפסדתי 100 דולר, ופה למה GME הצליח? כי GME, אתם רואים, היה פה משולש מתכנס. בסדר, אתם רואים, תמיד לומדים. תמיד כשמפסידים גם כן לומדים. אבל ב-GME היה פה משולש מתכנס, בהתחלה רציתי להיכנס, זה לא נפרץ, ופעם השנייה הוא נפרץ. לקחתי פה את הגל, הצלחתי לגנוב 150 דולר. ככה כיסיתי על ההפסד שלי ועוד הרווחתי עוד משהו קטן. אבל אתם רואים, מסחר יומי, דווקא שבועיים האחרונים היה יחסית קל, היום היה ככה יום קצת טיפה, גם יחסית קל, אבל בגלל טעות, שלומדים ממנה להמשך, ככה, יצא לי ככה יום לא כל כך מורווח בצורה טובה, אבל לומדים ומתקדמים להמשך. אז שיהיה לכולם, גם אתם תפעילו לכם מערכת שעוקבת אחרי עצמכם, טבלת אקסל, תעקבו אחרי העסקאות, תראו למה הפסדתם, למה הרווחתם, מה היה צריך להשתפר בזמן העסקה, מה הייתה הטעות, ללמוד להבא לא לעשות את אותה טעות. שיהיה לכולם המשך שבוע מסחר מצוין, תודה רבה על ההקשבה, אשמח מאוד ללייק חברים, להתראות ותודה.